אני עובדת סוציאלית, מדריכה ראש צוות באגף לשירותים חברתיים בעמק חפר. אני עובדת סוציאלית קהילתית, מנהלת המחלקה לעבודה קהילתית. היום אני מטפלת במשפחות. עובד סוציאלי קהילתי, המרכז הזדמנות חיפה. אנחנו עובדים בעיקר עם נערים בסיכון. מחלקה לשירותים חברתיים, הדר עיר. מרכז מיצוי זכויות. לתושבי קריית חיים, קריית שמואל. אני יו"ר ועדה לתכנון טיפול. אני מטפלת פרטני, קבוצתי. אני עובד סוציאלי קהילתי במרכז ילד ומשפחתו. גם כן סטודנט לתואר שני באוניברסיטת חיפה. אני חושבת שהתפקיד שלנו זה באמת ליצור שינוי אצל בני אדם. אנשים לא זוכרים על המחאה החברתית של 2011. הדבר שהתחיל אותה זה שביתת העובדים הסוציאליים. הם נמצאים בכל צומת חשוב שיש לנו בחיים, מרגע הלידה ועד לזקנה. הם יפגשו אותנו ברגעי משבר, בגן הילדים, בכניסה לבית ספר, בפעילות קהילתית, במסגרת הזוגית והמשפחתית, בעבודה, בבית סוהר, בבית חולים, והרשימה עוד ארוכה. הם תמיד יהיו שם בשבילנו, בדרך כלל בצל, יתמכו, ייעצו, או יובילו לשינוי בחיי הפרט, בחיי הקהילה, ואף לשינוי חקיקה. אלו העובדות והעובדים הסוציאליים. מה לדעתכם בעצם תפקיד עובד הסוציאלי צריך לכלול? מהי עבודה סוציאלית בעיניכם? אני חושבת שהתפקיד של עבודה סוציאלית זה באמת להילחם בכל מיני תופעות חברתיות, לעזור לאוכלוסיות מודרות. אני באמת באתי מתחום החינוך, באמת פגשתי מאוד בתחום הזה הרבה מקרים עם אנשים עם בעיות, שבאמת הגיעו למצבים שהיו צריכים הרבה עזרה מקצועית. באמת ראיתי את המקום הזה שנושק בין החינוך לטיפול, וראיתי שהמקום הזה מאוד מושך אותי, ואני רוצה להתמקצע בו. בהתנהלות שלי מול עובדים סוציאליים במקומות שעבדתי, ראיתי שיש כל הזמן הסתכלות הרבה יותר כוללת. רואים את המטופל, ורואים אותו בסיטואציה שבה הוא נמצא, ורואים אותו עם המשפחה, ורואים את מה שמקיף את המשפחה, וזה משהו שהוא מאוד נוכח, משהו שמאוד משך אותי, כאילו כל הזמן הרגשתי שזה מה שאני מחפש בתור מטפל ובתור מישהו שעובד עם אנשים ורוצה לעזור להם. מעבר כאילו לטיפול הפרטני, אני חושבת שהעבודה סוציאלית היא עוסקת במגוון מאוד מאוד רחב של תחומים, והטיפול הפרטני זה רק חלק קטן ממה שבאמת אפשר לעשות. בהחלטה של גורמי טיפול במחלקה לשירותים חברתיים בקריית חיים, המשפחה שולבה בתוכנית נושמים לרווחה. אנו פונים אליכם בבקשה לאשר למשפחה דיור ציבורי, כדי להעניק למשפחה עתיד ואופק טוב יותר, עם ביטחון בקורת גג קבועה. לרה היא אם חד הורית המשתתפת בתוכנית נושמים לרווחה של אגף הרווחה. זה נשמע טוב. מטרת התוכנית הינה לסייע למשפחות הסובלות מעוני והדרה, בסיוע מיצוי זכויות, סיוע בסילוק חובות והגדלת ההכנסה המשפחתית. בביקור של העובדות הסוציאליות היום, הן מסייעות לה בפנייה למשרד השיכון בבקשה לקבלת דיור ציבורי. אני מאוד שמחה שאני הכרת את חילי ואת השלומית, והם הרבה עוזרים לי, ומה נגיד? טוב שיש כאלה אנשים בעולם שעוזרים, לא רק לי, לכל המשפחות שצריכים עזרה. אין ספק שהסיפור המוצלח של לרה לא יגיע לתקשורת ולא יקבל תהודה או הערכה ציבורית. הערב מאבקה של אם בשירותי הרווחה על השבתו של בנה הביתה. מה שכן יגיע לתקשורת או לרשתות החברתיות, יהיו בדרך כלל ביקורות והכפשות על עובדים סוציאליים בכל הקשור להוצאת ילדים מביתם. אנחנו מתכנסים לוועדה לתכנון טיפול, היות ויש לנו נערה צעירה, וההחלטה הייתה שבעצם כל גורמי הטיפול שנוגעים לאותה נערה, ייפגשו כאן ביחד עם המשפחה, כדי לחשוב מה אנחנו עושים מאותה נקודה והלאה. אמרתי כולל הנערה? כולל הנערה עצמה. עכשיו, בעיקרון ילדים שותפים לוועדות לתכנון טיפול, כי אחד הדברים הבסיסיים בבני נוער זה שאם הוא לא יהיה שותף, אז אנחנו יכולים לבנות תוכניות כמה שאנחנו רוצים, הוא לא יצאו לפועל. בעוד רגע תיכנס המשפחה עם הנערה לחדר, וכאן הם יפתחו את אשר על ליבם, כאשר ברקע הידיעה שהמלצותיהן של העובדות הסוציאליות, אם תגענה לבית המשפט, יוכלו להכריע את הכף. אני חושבת שכל הנושא של הוצאת ילדים מהבית, זה הרי הנושא שהוא הכי סוער ברשת, בפייסבוק, בכל מיני קבוצות שישנן,
והיות והוועדה הזו היא למעשה אחת הצמתים שיכולה להוביל הוצאה של ילד מהבית, אז הדגש הוא לתהליך שנעשה פה. ישנם מצבים שאין הסכמות ואנחנו חושבים שילד בסיכון, אז אנחנו מביאים את זה לפתחו של בית משפט לנוער, ובית המשפט הוא זה שמחליט אם צריך לחייב את המשפחה ואת הילד בתוכנית, או שמקשיב להורים. גם זה קורה, זה עובד לכל הכיוונים. אך מסתבר שלא מעט מהמקרים הם הפוכים. הורים שמבקשים שימצא לילדם סידור הולם מחוץ לבית. יש מצבים שההורים סבורים שסידור מחוץ לבית יסייע לילד שלהם יותר, והם ממש מבקשים את זה. לפעמים אנחנו צריכים לשכנע אותם, בואו תנו הזדמנות לעצמכם לסייע לו בקהילה עם השירותים שאנחנו ניתן לכם. בשיחות עם עובדות ועובדים סוציאליים מתגלה קשת רחבה של עיסוקים ותחומי פעילות. העובדים הסוציאליים בכלא בעצם פוגשים את האסיר מהרגע הראשון שהוא מגיע אל הכלא, ועורכים לו בעצם תוכנית טיפול, אם זה לעברייני מין, אלימות, אלימות כללית, אלימות במשפחה, גמילה מסמים. בעצם האסיר יכול להיכנס לכלא כעבריין ולצאת ממנו משוקם ולהשתלב בקהילה מחדש. אני התחלתי לעבוד לפני 12 שנה כעובדת סוציאלית. עבדתי בעיקר באיתור וייצוג בני נוער בסיכון. עבדתי בשכונות, עד 11 בלילה הסתובבתי, ישבתי איתם בגנים ציבוריים. עברו השנים, עשיתי כמה קורסי הכשרה, גם עו"ס לחוק הנוער, גם מדריכת סטודנטים. והיום אני אחראית על צוות של עובדים וגם סגנית המנהלת. להיות מדריך זה להיות אחראי על צוות של עובדות סוציאליות. כל אחת עוסקת בתחום אחר. כרגע יש לי בצוות 11 עובדות. כל אחת באמת אחראית על תחומי גם מומחיות וידע. והקשר איתי הוא בעצם לתת להם איזשהו מענה מקצועי, מתמשך, ותהליך של למידה מתמשך, לשפר את היכולות שלהם, את ההישגים שלהם, לתת גיבוי, לכוון. כל העבודה שלנו מבוססת על פיתוח מנהיגות מקומית של התושבים בתוך השכונות, ותושבים בסופו של דבר מחליטים בכוחות בעצמם איזה נושאים הם רוצים לקדם בתוך השכונה שלהם. ככל שמתעמקים בעשייה של העובדות והעובדים הסוציאליים, נחשפים לעולם הערכים שהם מביאים איתם למקצוע, ולא פעם הבנה שמדובר בעשייה פוליטית לשינוי ותיקון פני החברה. אם אתה לא בא עם ערכים של צדק חברתי, של אחריות ומחויבות חברתית, של מודעות לגבי כל הנושא הזה של עוני והדרה ולצמצם פערים. הרבה פעמים ההשפעה על מדיניות היא פוליטית בעצם, נכון? נכון. קודם כל, מקצוע העבודה הסוציאלית הוא הכי פוליטי בכל המקצועות. אני חושבת שהעבודה הסוציאלית היא באה לשנות, וכל שינוי זה שינוי במאזני כוח. זה לא משנה, אם אתה עושה שינוי עם אישה שהיא מוכה בבית, ואז אתה משנה את הכוח ואז היא קצת יותר חזקה, או ילד מוכה, או אם אתה הולך לקהילה ובונה קבוצות, והקבוצות האלו מביאות לשינוי בתוך השכונה שלהם, אז הם שמים את השכונה שלהם על סדר העדיפות העירוני או של רשויות אחרות. זה אומר, איך שלא תסתכל על המקצוע הזה, זה מקצוע פוליטי. הייתה לי ההזדמנות להיות שותפה עם עוד עובדים סוציאליים לשינוי בפרקטיקת מדיניות. בעצם בחלון ההזדמנויות הזה שקם, ביחד עם עוד ארגונים וגופים שונים, הגענו לוועדות הכנסת ואנחנו הבאנו את הסיפורים של האנשים בעצם שמנותקים ממים, וככה הצלחנו להוביל לזה שאנשים שחיים בעוני בעצם לא ינתקו אותם ממים. כל עובד סוציאלי יכול להביא מקרים שהוא מטפל בהם פרטנית לכנסת, להוביל שינוי חקיקה ושינוי בעצם בחיים של כל האנשים בארץ. עוד שינויים שהעובדים הסוציאליים לוקחים בהם חלק הם דרך שיתופי פעולה עם מערכת הבריאות, מערכת החינוך, המשפט והעירייה. אין יום כמעט שאני לא מדברת עם העובדת סוציאלית בבית חולים, מדברים על מקרים ספציפיים, על תגובה של נשים ללידות שלהם, גם על הפן שכאילו הסיכונים של אחרי לידה שיפתחו דיכאונות, והעובדת סוציאלית יש לה ראייה שהיא ראייה שונה, יש לה זמן אחר, היא יודעת להפעיל כוחות שאנחנו לא יודעים להפעיל אותם. הקשר הישיר בין הרופאים לבין העובדה הסוציאלית הוא יומיומי, זה כולל גם הצוות הסיעודי. אני לא ידעתי כמה העובדה הסוציאלית, כאילו במהלך היומיום שלנו בעבודה השוטפת, כאילו כמה הוא הכרחי. השיתוף פעולה עם עובדים סוציאליים הוא נמצא באופן שוטף. עובד סוציאלי יכול להבחין בעיות שהן צריכות איזשהו מימוש זכויות. מחשבה לאיפה להפנות אותו, הכיוון הזה של להפנות את זה, ואז כאילו צריך להמשיך את זה עם
איש מקצוע בתחום המשפטים, כי זה של, העניין של מימוש זכויות. אבל תמיד הזיהוי הראשוני הזה זה משהו שהוא מאוד חשוב, כי אנשים לפעמים מאבדים את הכיוון. בלבנון השנייה, את כל העיר ניהלתי אז ב-2006 מתוך אינטואיציה. ההחלטה הראשונה הייתה לאייש את 106 עם העובדים הסוציאליים, ואף אחד מסביבי לא הבין מה אתה צריך אותם שם. אמרתי, אם יש משהו שיגמור את העיר הזאת, זה אווירת פאניקה. ואם יש משהו שיכול לחסום כל התרחשות מסוג זה, זה האנשים האלה. הם יודעים לדבר עם האדם, לשמוע את קולו, את הטונים של קולו, ולהחליט את ההחלטות הנכונות. אני גאה בהיותכם עובדים ערכיים, מקצועיים, רגישים ומעניקים. גאה במסירותכם, בכל שעות היממה, בשגרה ובחירום, למען תושבי העיר חיפה. בכל בן אדם, באשר הוא אדם, תמון עובד סוציאלי. ולכן אמרתנו לכולם, תטפחו את העובד הסוציאלי שבכם. עבודה סוציאלית היא מקצוע שהוא מתבסס על אינטואיציה, או משהו שמתבסס יותר על כלים מדעיים? ראיתי שהחלק האינטואיטיבי הוא מאוד מאוד קיים ונמצא. אני חושבת שלכן, כשבוחרים את המקצוע, אדם צריך לראות שיש לו את הבסיס הזה. אני חושבת שהשילוב שבין השניים הוא השילוב המנצח. פרופסור מירי כהן, ראשת בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, מתארת את תהליך ההכשרה של העובדות והעובדים הסוציאליים. הלימודים מורכבים משלוש תוכניות. תוכנית BA לתואר ראשון, תוכנית MA, תואר שני ותוכנית דוקטורט. התוכנית מורכבת מלימודים תיאורטיים, לימודים שממוקדים במיומנויות של התערבות, של עבודה עם אנשים, עם קבוצות, עם קהילות, ולימודי שדה. לימודי שדה מהווים בעצם את אחד המוקדים של העבודה הסוציאלית, כאשר סטודנטים משנה א' מתנסים בעבודה ממשית עם אנשים במצוקה. אנחנו מדגישים נושאים כמו ראייה של בעיות חברתיות, לא רק בעיית הפרט, אלא לראות את בעיית הפרט בהקשר החברתי, בהקשר של זכויות של אנשים. אנחנו שמים דגש על תהליכים אישיים שהסטודנטים עוברים, תהליכים של מודעות לעמדות שלהם, לרגשות שלהם, לתגובות שלהם, לפונים שלהם, למטופלים שלהם, כדי להכשיר אותם להיות מיומנים יותר בעבודה שלהם. התוכנית מיועדת לתת לסטודנטים בסיס איתן של ידע, מיומנויות, יכולות, כדי לסייע להם להתמודד יותר טוב ולשפר את איכות החיים שלהם. לעתים הבחירה להיות עובד סוציאלי קשורה למפגש עם עובדים סוציאליים במהלך החיים. כך קרה לסעיד עוואבדה, עובד סוציאלי קהילתי בלשכת הרווחה בעיריית נצרת, וסטודנט לתואר שני באוניברסיטת חיפה במסלול של מנהיגות ושינוי חברתי. اول مره التقيت فيها مع عمال اجتماعيين لما انا كنت جيل 17 سنه 16-17 سنه كان في برنامج القياده اللي كان بده اهله شباب يقود المجتمع للتغيير عشان يعملوا تغيير تعرفت عمال اجتماعيين اللي بالفعل عمالهم باخذوا مسؤوليه يغيروا بالناس يدخلوا بحياه الناس للايجابي ويلاقوا فرص ايجابيه انه الشباب والصبايا والناس اللي وجمهور مختلف من الناس انه يتوجهوا نحو الطرق الصحيحه والسليمه وللتغيير للايجابي فمن هون انا تعرفت عليهم وقررت اكون انه واحد من هذول العمال الاجتماعيين اولها لقيت كثير صراعات وصعوبه جدا بين الناس اللي حوالي اصحابي اللي تخرجوا معي بالثانويات اهلي انه اي موضوع انت رايح فيش فيه مصاري فيش فيه مستقبل موضوع كله مشاكل راح ياثر عليك واولادك ومستقبلك مع كل هذا كان في شيء ببطني كل لا انه انا بحب الموضوع انا بحب الناس האהבה לאנשים עליה מדבר סעיד והרצון לסייע לזולת עם העוצמה והמהות של העבודה הסוציאלית. איך העולם היה נראה אם לא היו עובדים סוציאליים? אני לא חושבת שאפשר לוותר על עבודה סוציאלית, כי הם מתעסקים במשהו מאוד מאוד ייחודי, שיש להם את הראייה הכללית הזאת של לראות את הפרט, את הפרט בתוך החברה. אי אפשר להחליף אותנו באיזשהו פקיד שממצא זכויות, כי זה לא התפקיד שלנו. באמת, שומרי הסף. עולם ללא חמלה. ללא עובדים סוציאליים, השירות בבתי הסוהר יכול להיות מאוד מאוד קשה. עובד סוציאלי נמצא בכל מקום שיש צורך בהגנה על זכויות או מיצוי זכויות. אני חושבת שהערך הכי חשוב בחיים שלנו זה רווחה. ולדעתי לכן, בגלל שהמקצוע הזה מזוהה עם הערך הזה, אז אי אפשר לוותר עליו.
ברגע שהאסיר נכנס, זה בעצם מצב לחץ מאוד מאוד קיצוני. בן אדם שיש לו חיים בחוץ, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, פתאום מגיע למקום שבעצם מצירים את כל הצעדים שלו. גם היום חברות הייטק שרואות את עצמם כמובילות, יש להם היום עובד סוציאלי או מישהו שמאוד דואג לרווחה של העובדים עצמם. הרבה אוכלוסיות שאם לא היה את העובדים הסוציאליים שיטפלו בהם, אז כאילו מי כן יטפל בהם? אני חושבת שזה העולם קצת פחות טוב, בלי עובדים סוציאליים, כן. אני חושבת שיש משהו בעשייה שלנו שהיא מנסה להיות מדויקת לאדם. באמת לנסות לראות מי האדם ולהגיש לו את העזרה שהוא צריך. עולם בלי עבודה סוציאלית היה עולם יותר קפיטליסטי, יותר דורסני, עולם שאין בו חמלה. עולם מפורק יותר, מפורר יותר, כי עבודה סוציאלית היא בעצם מביאה את הרוח של הפרספקטיבה של השיתוף. העבודה הסוציאלית עושה את העולם טוב יותר, וכל הזמן מזכירה לכל העולם שיש משהו בתוכנו שצריך להוציא אותו החוצה לאנושות. פוטנציאלית אין אדם שלאורך חייו אינו נפגש בעובדים סוציאליים, אם בהקשר של מצב בעייתי או אפילו נורמטיבי. נראה שלעובדים סוציאליים יש סיפורים רבים ומגוונים מהשטח שהתקשורת אף יכלה לחזר אחריהם. אך הם, כסוכני השינוי שבשטח, נעדרים מהתקשורת. אז מהי הסיבה לכך? חלק מהנושאים שאנחנו עוסקים בהם כעובדים סוציאליים הם קשים לצילום. גם לא ניתן לצלם אותם מסיבות של סודיות מקצועית. עובד סוציאלי לא יכול לצלם ילדים בסיכון, לא יכול לצלם נושאים שקשורים בבעיה של לקוח שמטופל שלהם. עובדים סוציאליים, מרביתם, לא מעורבים בנושא של מדיה. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי. איך בעצם התדמית של העובד הסוציאלי מוצגת? איך העובד הסוציאלי מוצג בתקשורת, בכתבות שאנחנו ככה רואים גם בחדשות, גם שרצות בפייסבוק? עצומות. לפעמים יש מחסומים שאי אפשר לעבור אותם כי הם תפורים בתוך התפקיד של העובד הסוציאלי. העובד הסוציאלי לא יכול להגן על עצמו כי בשביל להגן על עצמו הוא צריך לחשוף את המטופלים שלו. אז הוא לא יעשה את זה והוא נשאר כל הזמן, הוא כל הזמן נשאר בעצם בעצם הוא נשאר התוקף והוא נשאר הרע בסיפור. כי אין לו אפשרות להגן על עצמו בעצם התפקיד שלו וזה בעיניי זה מאוד טרגי. אני חושבת שצריך להציג בתקשורת את הצדדים הנוספים שיש בעבודה סוציאלית, משום שיש הרבה מקומות שבהם יש סטיגמה על עבודה סוציאלית, כאילו כל מה שהעובדים סוציאליים עושים זה להוציא ילדים מהבית. ולכן אנשים בשכונות קשות לא, פוחדים, פשוט פוחדים להשתמש בשירותים שיכולים להיות לעזרתם, בגלל אותה סטיגמה. מה לדעתכם צריך לעשות כדי לשפר את התדמית? עד שהתחלתי ללמוד, לא הייתי חשוף כאילו למעיט מהעבודה ומההשקעה שכרוכה בתוך המקצוע הזה, לספקטרום כאילו הרחב שכלול בתוך המקצוע הזה. אני חושב שפשוט צריך לצאת החוצה, להראות את העבודה, להראות שזה מקצוע, שזה לא איזשהו תפקיד. אני חושבת שהבעיה היא לא של העובדים סוציאליים עצמם, אלא יותר של התקשורת. זאת אומרת, של איך אנחנו מוצגים ומתי אנחנו מוצגים. כי אני לא רואה שמראים דברים טובים ונהדרים שעובדים סוציאליים עושים מדי יום. בעולם שבו תוכניות טלוויזיה חושפות ומאדירות בעלי מקצועות רבים, כמו שוטרים, עורכי דין, פסיכולוגים, רופאים ומילדות, אין ספק, לפחות לחלק מהעובדות הסוציאליות, שהדימוי של המקצוע יוכל להשתפר באמצעות סדרת טלוויזיה. לא היה מזיק, מתנו סדרה, כמו ER כזה, סדרה על עובדים סוציאליים, כמו שיש משטרה, על בית חולים. מעניין, אנחנו כן אוכלוסייה מעניינת, פחות מדי נחשפת ונחוות כמעניינת. אבל יש לנו סיפורים, חבל על הזמן.